מזמור עין דלת משכיל לאסף. למה אלוהים זנחת לנצח? יעשן אפך בצאן מרעיתך. זכור עדתך קנית קדם, גאלת שבט נחלתך, הר ציון זה שכמת בו. הרימה פעמך למשועות נצח, כל הרע אויב בקודש. שאגו צורריך בקרב מועדיך, שמו אותותם אותות. יוודע כמביא למעלה, בסבך עץ קרדומות. ועתה פיתוחיה יחד, בחשיל וחלפות יהלומון. שלחו באש מקדשך, לארץ חיללו משכן שמך. אמרו בלבם נינם יחד, שרפו כל מועדי אל בארץ. אותותינו לא ראינו, אין עוד נביא, ולא איתנו יודע עד מה. עד מתי אלוהים יחרף צר, ינאץ אויב שמך לנצח? למה תשיב ידך וימינך, מקרב חקך חלה? ואלוהים מלכי מקדם, פועל ישועות בקרב הארץ. אתה פוררת ועוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים, אתה ריצצת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם לציים, אתה וקעת מעיין ונחל, אתה הובשת נהרות איתן, לך יום אף לך לילה, אתה הכינות מאור ושמש, אתה הצבת כל גבולות ארץ, קיץ וחורף אתה יצרתם. זכור זאת אויב, חרף אדוני, ועם נבל נעצו שמך. אל תיתן לחיית נפש תורך, חיית ענייך אל תשכח לנצח. הבט לברית, כי מלאו מחשקי ארץ נאות חמאס. אל ישוב דח נכלם, עני ואביון יהללו שמך. קומה אלוהים ריבה ריבך, זכור חרפתך מני נבל כל היום. אל תשכח כל צורריך, שעון קמך עולה תמיד.